בשבוע שעבר התחלנו את המעשה מאבדת בת מלך. אמרנו שבדרך כלל בתחילת שנה מתחילים את הכל מההתחלה, מבראשית. ונזכיר בקצרה כמה נקודות שדיברנו על זה בשבוע שעבר. הסיפור מן הסתם פחות או יותר ידוע, שרבנו מספר שמעשה במלך שהיו לו שישה בנים ובת, והבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה ביותר והיה משעשע עמה מאוד, ופעם אחת היה מתוועד עמה ביחד באיזה יום, ונשא ברוגז עליה ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך, והיא נעלמה, והשני למלכות יצא לחפש אותה. בשבוע שעבר דיברנו על נקודה ש... כדי להיכנס לפנימיות ולעומק של הסיפורי מעשיות, אחד הדרכים זה להבין, להתבונן מי, מי זה הדמויות, הכוונה על מה זה רומז, הדמויות שבסיפור, על מי זה, על מי רבנו מרמז. ויש הרבה פעמים שאפשר גם בכמה דרכים, בגלל שהסיפורי מעשיות כל כך עמוקים, שמרוב עומק העניין אפשר להסתכל בכמה בחינות. במעשה הזה, כל המפרשים, רבי נתן בהלכות הלכות, גם בהקדמה ובפרשיות לחוכמה, ביאור הליקוטים, כולם מסבירים שהמלך זה הקדוש ברוך הוא, והבת מלך זה השכינה הקדושה, וצריך לדעת כלל גדול. אנחנו לא מבינים באמת מה זה השכינה, זה אור אלוקות, אנחנו לא מבינים מה זה הבחינה. רק מה שקורה בשכינה, כי היא השורש שלנו, אז קורה בנו, ומה שקורה בנו קורה בה. אז כשאנחנו לומדים על השכינה, בעצם אנחנו לומדים על עצמנו, כי מה שנעשה אצלה נעשה אצלנו. בבחינת יש דרך ללמוד, לפעמים בזוהר, כתבי רבנו ארי ועוד צדיקים כותבים על השכינה, ואז אנחנו יכולים ללמוד מלמעלה למטה, ללמוד ממצבי השכינה. זה נקרא אור הישר, אור שיורד מלמעלה למטה, ההבנה שיורדת מלמעלה אלינו. אם כך קורה לשכינה, אז גם לנו זה קורה. ולפעמים אנחנו יכולים ללמוד על מצבי השכינה מתוך מה שקורה לנו, וזה נקרא אור חוזר, ללמוד מלמטה למעלה. יש את שתי הבחינות האלה. ורבנו אומר פה שהמלך גזר שהלא טוב ייקח אותה, את הבת מלך. בשבוע שעבר אמרנו שיש לדייק, שלמעשה בתוך הסיפור, כשאנחנו מסתכלים על הסיפור, אין פה שום רמז שהיא עשתה משהו להרגיז את המלך. זה לכאורה המלך, כל הכעס של המלך זה התעוררות מעצמו, ובאמת זה נכון. מדוע זה התעוררות מעצמו? דיברנו על זה שבוע שעבר, שזה מה שחז"ל אומרים, שהקדוש ברוך הוא עלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין. מידת הדין זה מה שעובר עלינו, מה שעובר עלינו בעולם הזה, זה נקרא מידת הדין. אם זה צער, איסורים, ניסיונות, קשיים, תאוות, כל התאוב עבור שעובר עלינו, והארץ את התאוב עבור, זה הכוונה עלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין. וגם חז"ל אמרו לנו גם למה, כדי שלא יהיה נעמא דכיסופא. שבוע שעבר גם דיברנו על הנקודה הזאת, שעצם העבודה והמלחמה שלנו בעולם הזה, זה לא שהמושג שכר, זה לא מושג שמסביר או מתבונן בעומק הדבר. בספרים הקדושים כתוב שעצם העובדה שאדם עובר את העולם הזה, זה כבר יוצר מציאות אחרת לגמרי בכל המציאות הנצחית של נשמות ישראל, של עם ישראל, מה שיהיה לעתיד לבוא. זאת אומרת, זה לא שיהיה יותר טוב, זה בכלל מהות אחרת לגמרי, בגלל שאנחנו עוברים את המציאות הזאת. לכן הרמח"ל כותב שכל העניין של ההסתרה זה לטובתנו. זאת אומרת, אדרבה, זה מאהבתו של הקדוש ברוך הוא, שלמות אהבתו של הקדוש ברוך הוא אלינו, זה בגלל שהוא מוכן כביכול לצייר אותנו, כי רק שנכין את עצמנו לקראת המציאות שתהיה לנצח נצחים. אז זה מה שרבנו אומר, שלא טוב ייקח אותך. זה עלה ברצוננו לברוא את העולם במידת הדין. מכאן יוצא שהפעם אחת שהתוועד איתה ביחד, מדובר פה בעצם על בריאת העולם, זמן בריאת העולם. איזה יום בבריאת העולם? בעזרת השם נעמיק בזה. זה בעצם יכול להיות שבועיים. אנחנו יכולים להסתכל על מהלך שקרה שבועיים בבריאת העולם, שזה התחיל בי' ז' באלול שלפני בריאת העולם,
ונמשך עד א' בתשרי של יום בריאת האדם. הכוונה שכל בריאת העולם הייתה בדרך של לברוא אותו במידת הדין, וכל הניסיונות וכל הקשיים שאנחנו עוברים. זה, דיברנו על זה שבוע שעבר. עוד נקודה שהזכרנו, שאם אנחנו מתבוננים במהלך של הסיפור, יש פה איזושהי שאלה שמתעוררת. הרבנו מתחיל מעשה במלך שהיה לו 6 בנים ובת, והייתה חשובה והיה משעשע איתה מאוד. לאחר מכן התוועד איתה והתרגז עליה. יוצא לפי המהלך של הסיפור, מה קדם למה? בסדר הזמנים, מה קדם למה? שהיה מחבבה ביותר ומשעשע עימה, או שהתוועד איתה ונזרק מפיו הדיבור שאל אותו ויקח אותך? זה, לפי המהלך של הסיפור, זה מאוד מפורש. ואז, לפי מה שאמרנו, שכל המפורשים אומרים את זה, שנעשה ברוגז עליה, זה בריאת העולם, אז מתי בעצם היה משעשע עימה? מתי זה? מכאן אנחנו רואים שזה היה באמת לפני בריאת העולם. זאת אומרת, מפה יש יסודות ורמזים, רבנו מרמז פה על דברים מאוד עמוקים. כל נשמות ישראל בעצם היו קיימים, נאצלנו, נבראנו לפני בריאת העולם. ויש כל מיני דרכים לדייק את הדיוק הזה. בעל התניה מדייק, הוא אומר, חז"ל אומרים, ישראל עלו במחשבה תחילה. מכאן אומר הבעל התניה, ראיה שנשמות ישראל קדמו לבריאת העולם. מדוע? מה הדיוק? שישראל עלו במחשבה תחילה, מה הדיוק? אומר בעל התניה, איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בדיבור, 10 מאמרות. ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. שואל בעל התניה, מה קודם למה? מחשבה לדיבור או דיבור למחשבה? באמת, במצב המתוקן, היום זה הרבה פעמים, אדם קודם מדבר, אחר כך הוא... זה אמירה. כן. ברוך שמע והיה עולם. כן, ברוך שמע והיה עולם, נכון. וזה כתוב, ויאמר אלוקים, יהי אור, ויהי אור, ויאמר אלוקים יהי רקיע, ויהי רקיע. אז ברוך שמע והיה עולם, נכון? באמירה הוא ברא את העולם. המחשבה, במקום המתוקן, המחשבה קודמת לדיבור. אצל הקדוש ברוך הוא ודאי זה המקום המתוקן. אנחנו משתדלים גם כן שיהיה אצלנו מציאות כזאת שנחשוב לפני שאנחנו מדברים. הרבה פעמים זה לא קורה. אצלנו זה במחשבה, אצל בורנה זה באמירה. לא, הכוונה שהרבה פעמים אנחנו מדברים בלי לחשוב. זה לא תמיד אנחנו זוכים. אבל באמת הסדר הנכון, בוודאי באופן טבעי, קודם כל אדם חושב. אחר כך הוא מדבר את מה שהוא חושב. אז בעל התניה אומר, מכאן... מכיוון שחז"ל אמרו, ישראל עלו במחשבה תחילה, מכאן שישראל הם מעולם המחשבה, שורש לשמות ישראל זה מעולם המחשבה, ובריאת העולם זה מעולם הדיבור. ויש עוד דרכים לדייק את הדברים האלה, ורבנו מרמז את פה. הרבנו אומר, והיה משעשע עימה מאוד. מה הכוונה היה משעשע עימה מאוד? קודם כל, בעברית, לכאורה, עברית יותר מדויקת, מה היה צריך להגיד? משתעשע איתה, לא משעשע עימה, זה לא, לכאורה זה לא שם. אבל אתה כבר כותב שבכל הסיפורי מעשיות, איפה שרבנו שינה את העברית המדויקת זה מכוון, ויש לו רמזים גדולים מאוד בדבר הזה. משעשע עימה מאוד, זה, יש פה שין עין ושין עין. שין עין נאורין אילאין, שין עין נאורין תתאין, תמיד יש שתי מדרגות, מדרגה אילה, מדרגה תתא. גם הזוהר הקדוש אומר, יש גן עדן תחתון ויש גן עדן עליון. גם בגן עדן יש יום חול ויום שבת. הצדיקים, נשמות הצדיקים בגן עדן תחתון, בימי חול הם נמצאים בתחתון, בשבת עולים לעליון. יש צדיקים שעלו לעליון, אז גם להם יש עליות. כמו גם אומר, עוד אומר הזוהר הקדוש, יש מטיפתא, יש ישיבה למעלה. אבל יש שתי ישיבות, מטיפתא. אין מצב שתגיד את זה בעלייה? בין את הצדיקים? יש מצב שלא שמונה. אין מצב שהוא בתחתון, תמיד בעלייה. בסוף השיעור תשאל את זה, כי זה צריך... זה נושא שצריך קצת להיכנס, להתמודד, צריך להרחיב בזה. אבל בזוהר הקדוש כתוב שיש מטיפתא... מטיפתא דרקיה ומטיפתא דרקיה אילאה. ראש הישיבה ומטיפתא דרקיה זה המלאך מתת, וראש הישיבה האילאה זה הקדוש ברוך הוא. ולומדים במטיפתא האילאה, לומדים דברים שבמטיפתא תא אסור ללמוד אותם. אז כתוב בזוהר הקדוש דבר נורא. במטיפתא תתאה עדיין יש איזו בחינה של אחיזה של היצר הרע. אז לא כל הסודות אפשר לגלות אותם. רק באילאה אפשר לגלות אותם.
אז יש, כל תמיד יש את שתי הבחינות האלה. עכשיו, אם נשאל את השאלה למה בעצם הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה באופן כזה שיהיה תתה ועילה, כי בעצם, כי יהיה תמיד לעלות מתתה לעילה. כשעלינו לעילה, ככה זה יהיה לעתיד לבוא. כל הנשמות יהיו בגן עדן תחתון, יעלו לגן עדן עליון. אז מה יקרה אחר כך שנהיה בגן עדן עליון, אחרי תקופה מסוימת? הגן עדן עליון יתהפך להיות תחתון ביחס לעליון יותר. ושנעלה לעליון יותר, מה יקרה? אחרי כמה זמן הוא יהפוך להיות תחתון, וזה אין סוף. זה מה שאי אפשר להבין, שהקדוש ברוך הוא יחדש את הבריאה עבורנו לא למיליארד שנה. צריך לדעת, זה לא הולך להיות מיליארד שנה. זה גם לא הולך להיות מיליארד כפול מיליארד כפול מיליארד. אי אפשר, ואי אפשר להבין את זה. זה דבר שהאדם לא יכול לחשוב במושגי האין סוף, שזה אף פעם לא, זה אף פעם לא ייגמר הדבר הזה. במאמר מוסגר, ראיתי לפני כמה ימים, ראיתי דבר מעניין. הזכרנו את זה בעבר, כשהיום הטכנולוגיה התפתחה, אז אפשר לצפות ביקום יותר ויותר. אז מגלים הרבה דברים שלא ידעו בעבר. לפני מספר שנים, בעקבות התצפיות, גילו כוכב חדש, שכרגע, לפי הנתונים עכשיו, זה כל פעם משתנה. אז זה הכוכב הכי גדול שגילו. יש איזה שיטות מאוד מתוחכמות לגלות את הגודל של כוכבים, כי הוא לא בדיוק בסביבה שלנו. אתם יודעים, פי כמה הוא גדול מכדור הארץ, הכוכב הזה? יותר מפי מיליארד. הכוכב הזה יותר... שנדע שהשמש היא גדולה מכדור הארץ פי 1,200,000. הגודל של השמש זה מיליון כדורי הארץ ועוד 200,000 כדורי הארץ. והכוכב הזה גדול מהשמש יותר מפי 1,000. זאת אומרת, ביחס אלינו זה יותר מפי מיליארד. אז אחד השאלות ששואלים, שמה בורא עולם ברא כזה דבר, או כזה עוצמות? זה כאלה דברים גדולים. זה שאלה ששואלים את השאלה הזאת. אז הרב דסר במכתב מניין הוא כותב דבר נפלא. הוא אומר שאנחנו נזכה קצת לראות את הגודל ואת העוצמה של הדברים, וזה סוף כל מדרגות עולם העשייה. קצת לקבל הרגשה, קצת איזה הרגש בלב מגדולת הבורא. זה אפילו כל הגלקסיות, כל הכוכבים, שהיום מדברים כבר על קרוב למיליארד, לא קרוב, על מיליארד שנות אור, מרחק מכדור הארץ, זיהו, על כל פנים, זו הטענה המדעית. כמה זה מדויק, זו שאלה, אבל היום המדע מדבר על מיליארד שנות אור, מרחק מכדור הארץ. זה לא, אתם יודעים, זה לא הכי קרוב. אתם יודעים מה זה שנת אור? זה המרחק שהקרן אור עוברת בשנה אחת. מה המרחק? 10,000 מיליארד קילומטר. היא עוברת בשנה אחת קרן אור. תכפיל את זה במיליארד. אי אפשר בכלל להבין. עכשיו, שואלים, בשביל בורא עולם ברא את כל העצמות האלה. אז הרב דסר אומר דבר נפלא. תראה את גדולת הבורא קצת מההתבוננות, הזאת. וידוע שיש ארבע עולמות שעוד שייכים בכלל אלינו. יש הרבה יותר למעלה. הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, זה שייך אלינו. בכל עולם יש 10 ספירות. 10 ספירות בעולם האצילות, בעולם הבריאה, וכן הלאה. איפה כל המרחב הזה נמצא? באיזה ספירה, באיזה עולם זה כל זה נמצא? ביסוד דעשייה. זאת אומרת, נצח, הוד, וכל שאר הספירות של עשייה הם כבר מעל זה. אנחנו נמצאים ביסוד דעשייה. אפילו לא בכל יסוד דעשייה. אפילו לא בכל ספירת יסוד דעשייה. מבינה דיסוד דעשייה זה הגלקסיות. זה כל זה. זה סוף כל המדרגות, זה מיליארד שנות אור. כל זה רק קצת להרגיש, להשיב אל הלב את גדולת, את גדולת, את גדולת השם. אז הבן אומר שלפני בריאת העולם היה משעשע, אימה מאוד. כתוב בספרים הקדושים שלומדים מפה יסוד מאוד גדול בדבר הזה. קצת דיברנו על זה שבוע שעבר. שבשעה שהיינו במקום הזה, כי אם הצדיקים, הזוהר, רבנו ארי ורבנו כל הצדיקים, שהיה לנו מציאות שהיינו שם, חווינו את המקום הזה, חיינו, זאת אומרת, לא יודע אם הלשון חיינו, זה הלשון המדויקת, אבל נשמות ישראל היו במקום הזה. בסדר, למה היא נפקמינה? מה החשיבות לדעת את זה?
האם זה סיפור היסטוריה, מה שהיה? זה, כמובן שזה הרבה יותר מפרט היסטורי או עניין היסטורי. אלא, מסביר רבן נוערי הקדוש, כל חוויה שאדם חווה, החוויה הזאת לא מתבטלת לעולם. אדם יכול להיות שהוא לא זוכר אותה כרגע, אבל בנשמה שלנו החוויה הזאת קיימת. אין דבר שהולך לאיבוד. כל מקום שאור רוחני מאיר, אומר רבן נוערי, לעולם לא יתבטל מהמקום שלו. גם אפילו שהאור מסתלק, רשימו של האור נשאר תמיד קיים. זאת אומרת שמפה אנחנו לומדים דבר מאוד, מאוד גדול, יסוד מאוד גדול. הרשימו, בלב של כל אחד מאיתנו, יש רשימו מהמציאות הזאת, מהמציאות העילה הזאת, שהיה שעשועים ותענוג אינסופי במקום הזה. רבנו, הבעל הסולם שואל מה הכוונה שהיה במקום הזה, הוא מדייק את זה מתוך כתבי רבן נוערי, הוא אומר מה הכוונה שהיה שם במקום הזה, איחוד אינסוף, אור אינסוף, שעשוע אינסוף, מה הכוונה? המושג הזה לא כל כך מובן. הוא אומר הגדרה נפלאה, הסבר נפלא מאוד, הוא אומר אינסוף הכוונה זה תענוג, שמחה ואושר שאין בו שום חסרון. מה שאין במציאות שלנו, במציאות שלנו אין כזה דבר שיהיה מציאות, אדם יהיה בשמחה הכי גדולה, בהצלחה הכי גדולה, בדבר שהוא הכי רצה בחיים שלו, קיבל את זה, השיג את זה. אין כזה דבר שלא יהיה חסרון. חז"ל אמרו לנו את הדבר הזה, לית כתובה בלא תגרע. אחד המקומות של השמחה הכי גדולה זה שבן אדם זוכר להקים בית, למשפחה ולא וכן הלאה, אין כזה מצב שזה יהיה שלם. לית כתובה בלא תגרע. כי זה המציאות שלנו, היא לא יכולה להיות שלמה. אבל אנחנו כן חווינו מציאות שלמה, שלמה, וזה סוד השעשועים שהיה לפני בריאת העולם. הדבר הזה למעשה הוא יסוד מאוד גדול, כשמבינים את זה, זה יסוד מאוד גדול של אין שום יוש בעולם כלל. כי כל מה שאדם עובר בעולם הזה, אם הוא ירד לאן שהוא ירד, או התייסר במה שמתייסר, נפגע במה שהוא נפגע, ברגע שאדם מקבל הערה, מהמקום הזה, הקדוש ברוך הוא מזכיר את ההערה הזאת, היא מיד מרפאה את הכל. היא מיד מבטלת את כל המציאות של העולם הזה. וזה אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא והצדיקים, מכוח הבורא ידעו את זה, שאין שום ייאוש ואין שום פחד. הצדיק לא מפחד שנשמות ישראל לא ילכו לאיבוד. הוא ירד, הוא יעשה שטויות. יהיה בתוך השגונות הכי גדולים. מה הקדוש ברוך הוא עושה? רק מזכיר לו ניצוץ אחד מהאור הזה. אתה רואה אותו, עכשיו נמצא באמצע השיגעון הכי גדול, קם בעצם, מתחיל לרוץ, שואלים אותו, לאן אתה רץ? הוא אומר, אני חפש את הקדוש ברוך הוא, אני רץ לחפש את הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להניח תפילין, אני רוצה... הוא בעצמו לא יודע למה באותו רגע הוא עושה את זה. רק פשוט, הזכירו לו את הנועם הזה, מיד האדם רץ אחרי המקום הזה. בעולם הזה, איך אנחנו יכולים להתחבר? אין שלמות של חיבור בעולם הזה, כי כל בריאת העולם זה חוסר שלמות. איך אנחנו יכולים להתחבר? כותב הרשש שלהתחבר עם המקום הזה, זה על ידי התורה, מצוות ואמונה. על ידי זה. ובאמת, זה מה שאין יהודי שלא מחפש את זה. לא משנה מה בן אדם עושה, הוא עושה מה שהוא עושה, כי הוא חושב ששם הוא ימצא את האור אין סוף, כי הוא מתגעגע למקום הזה. רק יש מחלוקת בין הפוסקים, בעם ישראל, איך מגיעים לזה. יש בן אדם שאומר, אם יהיה לי מיליון דולר בעובר ובשב, זה האור אין סוף. אחד אומר, אם אני אסגן ראש הממשלה, אז זה האור אין סוף. כל אחד יש לו דעות. אומר הרשש, האור אין סוף באמת נמצא אך ורק בתורה, במצוות ובאמונה. נקודה נוספת, קצת להתבונן במהות של השעשועים. מהם השעשועים שהיו לפני בריאת העולם? טוב, מי יכול לדעת? מי יכול לדעת מה היו השעשועים שלפני בריאת העולם? אנחנו מקבלים, צדיקים אמרו לנו שזה היה שלם ואין סופי ותענוג, איך אנחנו יכולים לדעת? אפשר לדעת מהם השעשועים על ידי התבוננות מה אנחנו מחפשים. כשאדם יתבונן מה הוא מחפש בעולם הזה, באמת בפנימיות של הלב, של הנפש, של הנשמה, מה אנחנו באמת מחפשים, לפי זה נדע שאנחנו מחפשים את מה שנחסר מאיתנו.
ויש למעשה שלוש או ארבע נקודות, שאם אנחנו נראה שכל העולם, כולנו, אנחנו מדברים על עם ישראל, למרות שגם אצל גויים, בבחינה אחרת, גם אצל גויים זה כך. אנחנו למעשה מחפשים שלוש או ארבע נקודות, וכל השנה זה באיזה מלבוש להוריד את זה. דבר אחד, אחד היסודות הכי גדולים, אהבה. אדם מחפש אהבה בעולם הזה. שאהבו אותו, שהוא יאהב. אנחנו רואים שאדם נמצא בלי אהבה, הוא במצוקה. האדם לא, קשה לו מאוד, עכשיו, איך מוצאים אהבה? בסדר, אז יש הרבה פירושים לזה. הרבה דרכים איך מוצאים את זה. אבל בפנימיות, אם אדם יראה, זה היה לפני בערך שנה, היינו בשיעור בתל אביב, וקצת הזכרנו משהו שקשור לנקודה הזה. והיה שם משהו מעניין. אחד הבחורים שעבר מה שעבר, והיה איפה שהיה, ועדיין רגל פה ורגל שם, פתאום הוא צהר, הוא ככה, זה יצא לנו כזה דיבור, הוא אומר, אנחנו בכלל לא מחפשים את האהבה, אנחנו מחפשים אהבה, אנחנו מחפשים רגש, בכלל לא מחפשים את האהבות. כי גם התאהבה זה בעצם חיפוש האהבה. אז למה אנחנו מחפשים אהבה? כי מזה נלמד שבשעשועים העליונים היה אהבה אינסופית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אהבה כל כך שלמה, עכשיו ברגע שנבראנו, ברגע שירדנו לעולם הזה, נהיה מסך. אנחנו תמיד מתגעגעים למקום הזה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, זה שאנחנו לא מבינים איך זה היה למעלה. כל הדברים האלה, אנחנו לא מבינים איך זה היה למעלה. רק נבין שהם היו שלמים למעלה מתוך החיפוש שלנו למטה. עוד דבר שאנחנו יכולים לראות, כל אדם רוצה, צריך את זה. יש צדיקים שעובדים על הנקודה הזאת, אבל כבוד, הערכה וכבוד. אם נשים לב, כמה חשוב לאדם שיעריך אותו ויכבדו אותו. לא משנה מה, זה לא משנה. אבל ברגע שאדם עושה משהו, הוא רוצה שיכבדו אותו ויעריך אותו על העשייה הזאת. לכן חז"ל אומרים, תענוג של כבוד, שמכבדים בן אדם, התענוג של כבוד זה מעין תענוגי גן עדן. זה כל כך נפשי ורוחני שמכבדים בן אדם. ולעומת זה, אלא אם כן זה צדיק גדול שעובד על עצמם, כשמבזים בן אדם, איזה צער זה. אנחנו רואים, מי יכול לעמוד בביזיונות? גם אדם אנחנו מדברים על אדם שלמד וקרא ומשתדל וצועק ומתבודד ומבזים אותו, אז בסדר, אז לא בתת מקלע, ביריות בודדת, לסגור את החשבון פה. אדם לא יכול לסבול את החוסר כבוד וחוסר הערכה שמעריכים אותו. למה? כי למעלה היה מציאות של הערכה לכל נשמה ונשמה, כל כך שלמה, ולכל נשמה היה כזה חשיבות למעלה, לא במושגים שאנחנו יכולים לתפוס, לא באיזה אופן שאנחנו יכולים לתפוס. רק היה שם שלמות כזאת בדבר הזה, שעכשיו אנחנו כל הזמן מחפשים את זה. אבל מה אנחנו מחפשים? את החשיבות דיללה. שזה בעצם חשיבות הנשמה האלוקית שבתוכנו. מה זה העבודה של הצדיקים לקבל ביזיונות? לבטל את הרצון לקבל כבוד וערכה מהעולם הזה, כדי לקבל את זה מלמעלה. הרבה פעמים מזכיר את זה, שאי אפשר לחזור, לקבל את הכבוד דלעלה. כבוד דלעלה זה הכוונה שהאור, האדם מרגיש את הנשמה האלוקית שלו, כמה היא חשובה. ולכל יהודי יש את זה, לכל יהודי יש את הנקודה, לכל אחד את הנקודה הפרטית שלו. אז הרב אומר שאי אפשר בשום פנים ואופן לזכות להשיג את זה בעולם רק על ידי שאדם מוכן לקבל ביזיונות בעולם הזה. מדוע? כי הביזיונות בעולם הזה, שמבזים, לא שאף אחד לא יבקש לקבל ביזיונות, שנבקש שנצליח להחזיק מעמד במה שאנחנו חייבים לעבור. זה כל כך... כל כך נקודה קשה הנקודה הזאת. אבל למה היא כל כך קשה? כי ברגע שאדם מצליח לשתוק על ביזיונות של העולם הזה, זה מנסר את הרצון שלו לקבל, את הצורך שלו לקבל ערכה וכבוד מהעולם הזה. ברגע שהוא לא צריך מהעולם הזה, מיד הוא מקבל מלמעלה. זה מיידית הולך. לכן היו צדיקים שהיה להם עבודה כל כך גדולה בדבר הזה, שהיו מתפללים שעות שעסקו לביזיונות. אז הנקודה השנייה זה הערכה וכבוד שיש לכל נשמה אלוקית מצד הקדוש ברוך הוא, מצד הייחוד עם הקדוש ברוך הוא. מה שאנחנו יכולים להבין בזה, זה שלכל יהודי זה חלק אלוקה ממעל, זה נשמה אלוקית שיש לה חשיבות בכלל הבריאה.
כל, במקום העליון, כל יהודי רואה שכל הבריאה לא יכולה להתקיים בלעדיו. אין זה. זה יהודי, לא משנה מי ומה. הבריאה לא יכולה להיות שלמה אם חסר יהודי, חסר יהודי אחד. יש ידי טוב שהוא עובר הרבה הרבה תיקונים, מגיל צעיר הוא עובר הרבה מאוד תיקונים, וחלק מהתיקונים שלו שהוא תמיד לא מצליח. הוא אדם מאוד מוכשר, אבל הוא ככה, כל החיים שלו לא, הוא לא מוצלח. ותמיד הוא מתלונן, ותמיד הוא בא ומתלונן, ושנים הוא היה אומר לי במרירות, הוא לא יכול לקבל את זה. כי מצד היכולות שלו הוא כישרוני ביותר, מצד העשייה שלו, מה שהוא לא יעשה מאז שהוא ילד קטן, זה לא מצליח לו שום דבר. לפני, זה היה לפני בערך קצת יותר משנתיים, יום אחד הוא בא אליי בבוקר עם חיוך, אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, תשמע, היום ירדה לי השגה חדשה. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, תראה, לקדוש ברוך הוא יש פאזל. הפאזל, חלקי הפאזל זה כל נשמות ישראל. אם הוא לא מכניס אותי לפאזל, הפאזל לא שלם, זה לא יעזור שום דבר. הקדוש ברוך הוא צריך אותי בפאזל שלו, אין לו לעשות. זה, אמרתי לו, זה נקודה נפלאה, אמרתי לו, סימחת את הקדוש ברוך הוא בדיבור הזה. כי לכל היהודי יש את החשיבות הפרטית והמיוחדת שלו, שהוא משיג שכל הבריאה לא יכולה להיות בעצם שלמה בלעדיו. זה בעצם מה שאנחנו קצת יכולים להבין בנקודה הזאת, בעניין של החשיבות שיש לכל אחד מאיתנו. דבר נוסף בנקודה הזאת זה שכל הבריאה רוצה את התגלות של הקדוש ברוך הוא. אל מסתתר, הקדוש ברוך הוא מסתתר, ואנחנו רוצים לגלות אותו, כי זה התענוג הכי גדול, להבין אותו, להרגיש אותו, להתקרב אליו. כל יהודי הוא גם צינור פרטי ומיוחד לגילוי האור האלוקי, ואין אף אחד אחר בבריאה שיכול למלות את התפקיד שלו. לא משנה, הרבה או מעט, הוא מרגיש את החשיבות. אם אני לא נמצא פה, אז אין, זה אין האור האלוקי, לא מתקיים. עוד הבנה בעניין של הנקודה של השלמות. אני לא זוכר אם הזכרנו את זה, אבל היינו איזה חידוש הלכתי מאוד מעניין בדבר הזה. כל הנקודה של הפאזל, זה בעצם כל ישראל ערבים זה לזה. מה זה כל ישראל ערבים זה לזה? כל ישראל מורבבים זה עם זה. כוונה, הפאזל לא שלם עד שכל בני ישראל יהיו ביחד וכל אחד במקומו בפאזל. יש שאלה, שהרי למה אדם יכול להוציא חבר שלו ידי מצווה? וזה אדם, למשל, יש כמה חברים עושים קידוש. אחד עושה קידוש וכולם יוצאים ידי חובת הקידוש. זה נקרא שכולם עשו. כל אחד מהקבוצה עשה את הקידוש. למה? כי זה שעשה את הקידוש חייב במצוות, ומדין שאנחנו כולנו חייבים ביחד, אז אפשר להוציא. זה נקרא דין ערבות. אבל יש בגמרא, וגם נפסק להלכה, שגם אם ראובן עשה קידוש, הוא כבר עשה קידוש, הוא חייב עכשיו בקידוש, הוא עשה יום, אז עכשיו יום שישי הוא עשה קידוש, ליל שבת הוא עשה קידוש, הוא חייב בקידוש? הוא לא חייב בקידוש, הוא עשה קידוש, נכון? הוא יכול עכשיו לבוא ולהוציא מישהו אחר חובת קידוש, אם הוא לא יודע לעשות, יכול לעשות? תשובה שכן, הוא יכול לעשות, הוא יכול לעשות קידוש. לכאורה פה שואלים את השאלה הזאת, אבל ראובן כבר לא חייב. מילא כשהוא היה חייב אז כולנו חייבים ביחד, כולנו מעובבים ביחד, אבל עכשיו ראובן לא חייב בקידוש, איך הוא יכול להוציא את זה? זו שאלה ידועה. אומר ארוך השולחן תשובה נפלאה מאוד, אומר ראובן, נכון ראובן עשה קידוש, אבל אם יש יהודי אחד בעולם שעוד לא עשה קידוש היום, ראובן לא עשה בשלמות קידוש. יש בחינה כזאת, הוא אומר ארוך השולחן, שגם ראובן נקרא עדיין חיה במצוות קידוש. זה העניין של האחדות של כל נשמות ישראל, וכמה אנחנו קשורים ותלויים זה בזה. עד שלכל אחד יש את החשיבות שמה שהוא יכול לפעול, אף אחד בבריאה לא יכול לפעול. אז היה הערכה כזאת, אז היינו, ראינו את זה. אז יש אהבה, כבוד והערכה, השמחה, אין לנו מה להגיד, כמה הייתה שלמה, ומנוחת הנפש, היה שם שלווה גדולה, נועם גדול ושלווה מאוד גדולה. כל זה נחסר מאיתנו, להכין בעצם את הנקודה הזאת, אבל תמיד נחפש את זה, וזה מתי נגזר שנחפש את זה? שאלו טוב ייקח אותך. ברגע שנגזר שאלו טוב ייקח אותך, אז ירדנו, זה היה... וזה רמז לדבר ביום השני של בריאת העולם.
ויאמר אלוקים יהי רקיע מפריד בין מים למים, ויהי רקיע. המים העליונים, שם יש התגלות של האור האלוקי. במים התחתונים, שזה אנחנו, יש הסתרה, הרקיע זה מסך שמסתיר מהאור האלוקי. אנחנו פה, לכן חז"ל אומרים, המים התחתונים בוכים. למה אנחנו לא במים עליונים? אנחנו גם רוצים להיות במים עליונים. זה אנחנו בעצמנו שרוצים להיות שם למעלה. הבכי זה הצער שלנו. אבל תמיד צריך לזכור בדבר הזה, ודאי, כל התורה, כל הצדיקים מלמדים אותנו איך להתחבר נכון עם ה... להתחבר נכון. אבל תמיד צריך לזכור שחסרוננו, שאנחנו מתחת לרקיע בהסתרה הזאת, זה מעלתנו. כי כל הבריאה בעצם זה בשביל העבודה הזאת מתחת לרקיע. זאת אומרת, אף אחד לא יכול לפעול בבריאה, שינוי בבריאה, פעולה בבריאה, רק על ידינו. על ידי ה... לכן באמת, באמת בכל הבריאה, מה הכי חשוב? העבודה שלנו פה. מה עושים? בשמיים, כל הצדיקים, מה הם עושים בעצם? מסתכלים, מה אנחנו עושים פה? הם רואים, יהודי התחזק, יהודי אמר תיקון הכללי. אתה יודע איזה שמחה זה? הם אומרים תיקון הכללי שם, אבל הם לא, אבל לא יכולים לפעול את מה שבא לבחירה, פועל בעולם הזה. אז חסרוננו, זוהי מעלתנו בעצם. הזכרנו זה לפני כמה חודשים, הנעמי למלך, הוא שואל שאלה. משה, במתן תורה, כל נשמות ישראל שמעו, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כל הנשמות ברחו. מתו, כל עם ישראל מתו, הנשמות ברחו. אומר, שואל הנעמי למלך, למה הם מתו? כמה שאנחנו יכולים להבין, למה הם מתו? אומר, שהם הרגישו כזה תענוג, שהם שמעו את שתי הדיברות הראשונות, הנשמות לא הסכימו להישאר בגוף. יש כזה דבר, אם נשמה לא מסכימה להישאר בגוף, זה, יש מצב שהיא יכולה לזה, זהו, לא, לא מוכנה. זה מאוד מעניין, בזוהר הקדוש, פרשת שלח לך, מובא שרבי שמעון ותלמידיו עלו לגן עדן תחתון. ויש שם 14 דפים, סיפורים מאוד מופלאים, מה שהם ראו שם, מה שהם למדו שם, לימדו אותם. שם כתוב שהיו שתי צדיקים, רבי אלי ובנו, והם פגשו אותם שם בגן עדן תחתון. והיה מישהו שליווה את רבי שמעון ואת התלמידים בגן עדן. שם הזוהר אומר, פעם היה מישהו שנקרא רש מטיבטה ופעם ממונה. איזה כמה נשמות קדושות שבאו להדריך אותם בגן עדן, הם לא יודעים איך להסתדר שם, באו להדריך אותם, להסביר להם מה אתם רואים וכן הלאה, מה לומדים מכל דבר ודבר. אז הממונה אומר לרבי שמעון, אתה יודע מה הם עושים פה? הוא אומר לו, מה? הם נכנסו, התחיל רבי אלי ובנו, הם נכנסו למקום שהיה בכניסה של גן עדן, הם אפילו לא ידעו, הם ראו איזה מערה, נכנסו איזה, וברגע שהם נכנסו לשם, הם כבר לא יכלו לחזור יותר, הם לא הסכימו לחזור יותר. אומר הרמק על זה, לסיפור הזה, כותב הרמק, הניסיון הכי גדול, הקושי הכי גדול של הצדיקים לעלות לגן עדן תחתון, זה לא להיכנס לשם, זה לצאת משם. לכן לא נותנים להיכנס לשם, כי נשמה מגיעה לשם, היא לא מוכנה לחזור. אז היא פתאום רואה איזה נועם זה, איזה מציאות זאת, אז היא אומרת, לא, אני לא מוכנה לחזור. צריך להיות כזה צדיק גדול שמוכן להיכנס, אבל בתנאי שהוא גם מוכן לצאת, לחזור לזה, לחזור לעולם. אז אומר הנועם אלימלך, זה הנשמות הרגישו את הנועם הזה במתן תורה. אז הוא אומר, ואחר כך הקדוש ברוך הוא נתן להם טל תחייה והם חזרו לגוף. אז הוא אומר, אז שואל הנועם אלימלך, מה זה הטל תחייה? מה זה היה פעולה של הטל תחייה? אז הוא אומר, דבר נפלא מאוד, זה היה חידוש נפלא מאוד. הוא אומר שהטל תחייה, שהקדוש ברוך הוא יראה לנשמות מה הם ירוויחו אם הם יעשו מצוות בעולם הזה. ראו כזה רווחים, הסכימו והתרצו לחזור לגוף. אז זה, הבחינה הזאת, אנחנו מדי פעם ופעם צריכים להזכיר לעצמנו. נכון שעוברים מה שעוברים, עוברים אינסוף קשיים והתמודדויות, בפרט בדור שלנו, עכשיו עוברים, אבל לזכור מה אנחנו בעצם פועלים ומרוויחים מכל דבר קטן, לכאורה קטן. זה רק לכאורה דבר קטן. באמת זה לא דבר קטן, בעיניים שלנו זה נראה דבר קטן. אז
עלות וביקח אותך, זה סוד הגלות של הנשמות. הנשמות ירדו לגלות, ירדו לגלות, גלות, ואז השני למלכות הולך לחפש את, את הבת מלך האגודה כדי להחזיר אותה הביתה. עכשיו, מי זה השני למלכות? השורש של נשמות ישראל, זה נקרא השורש האלוקי, השכינה, הנשמה, הרוח, נפש, רוח, נשמה, זה הלך לאיבוד מאיתנו. נתנו לנו כלים מסוימים, ולכל אחד ואחד, ואמרו לו, לך לעולם, רד לעולם הזה, ותחפש את החלקים האבודים שלך. אנחנו בעצם מחפשים את, אנחנו מחפשים את החלקים האבודים שלנו, של כל אחד. לכל אחד מאיתנו יש אבדות. זה מה שרבנו אומר, שכל האבדות נמצאות אל הצדיק. הכוונה של הצדיק, יש כבר השגה ודעת כזאת, שהוא יכול לעזור לכל אחד, להוליך כל אחד ואחד מאיתנו, עד שנמצא את החלקים האבודים שלנו. החלקים האבודים שלנו זה בעצם התחברות עם הקדוש ברוך הוא. זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו פה צריך קצת להיכנס, להבין קצת את העומק של הדבר. מה זה, באיזה בחינה, שאנחנו אומרים שיש לנו חלקים האבודים, אבדות, מה הכוונה? מה הלכה למעשה יותר להתבונן בזה? אחד הדברים שקרו לכל הנשמות, חוץ מאותן נשמות יחידות שברחו בחטא אדם הראשון, כידוע, אחרי חטא אדם הראשון, אנחנו היינו בחטא, אנחנו בעצמנו, הרב אומר תמיד, אנחנו בעצמנו אדם הראשון, אנחנו שם, ואנחנו היינו הבעייתיים, אנחנו אמרנו לו, מי שזוכר, אם מישהו יזכר, אז הוא יזכור איך הוא דחף את אדם ה... היינו שם, אני לא יודע, ישבנו במוח, בכתף, ברגליים, אבל דחפנו אותו לחטא הזה, לכל הבלגן הזה. אז אף אחד לא יחס על אדם הראשון, אנחנו בעצמנו. אז מה שקרה, בעקבות החטא, הרמח"ל אומר, הרע נכנס לתוכנו ומעובב בתוכנו, בתוך הלב, בתוך הדם, בתוך העצמות, לכן המלחמה היא כל כך קשה. כי זה בלוע בתוכנו, בתוכנו הרע, ויש לזה כמה וכמה השלכות, כמה השפעות שזה גרם. אחד הבחינות שזה גרם, זה ניתוק או מסך, פירוד, מהנקודה הפנימית שלנו, שזה הנשמה האלוקית, ומעורר אותנו לחפש את החיות, את השמחה, בחוץ. אנחנו מחפשים את זה כל הזמן בעצם בחוץ. זה הוליד בתוכנו את ההתבוננות ואת החיות של החיצוניות. לכן, האדם כל הזמן מחפש בעצם בחוץ את החיות שלו. אם זה בכבוד, אם זה בהצלחות, אם זה בממון, אם זה בתאוות. אבל אם נשים לב, אם נתבונן, כל הזמן אנחנו בעצם מחפשים את החיות, את העושר, את התענוג שלנו בחוץ. אם בחוץ לא הצלחנו, אז אין זה. אז כאילו, זה הכל כישלון. אבל לפני... במקום האמיתי, אנחנו לא צריכים שום דבר מבחוץ. למה? כי יש מעיין, הלב והמוח, זה הנפש, רוח, נשמה שלנו, מחוברים ממעיין. זה בחינה שנער יוצא מעדן להשקות את הגן. אז באמת יש איזו בחינה של חיות אינסופית, שלמה מאוד, שנובעת מתוכנו. למה אנחנו לא מחוברים איתה? בגלל שאנחנו כל הזמן מחפשים החוצה, כי אנחנו מסתכלים כל הזמן החוצה. זה בעצם אחד מהבחינות של להתבונן בכוח היצר הרע, זה ההסתכלות על להסתכל החוצה. וכמה קשה לבוא מבחוץ פנימה, להגיע לנקודה של הזה. כל הזמן היצר נלחם בזה בכל הכוחות שלו. זה אפשר לראות. אחד ההתמודדויות הקשות זה בתאווה הידועה. זה האדם רואה, האדם יודע וצועק ומשתדל ומוסר את הנפש שנים ועוד רוצה את זה. כמה הפיתוי של החוץ הוא כל כך גדול, ובעצם זה מונע מאיתנו להגיע לנקודה הפנימית שלנו. אבל זה כוח היצר הרע שבעצם נכנס בתוכנו מחטא אדם הראשון. אחד הדרכים, אי אפשר בבת אחת, זה עבודה של שנים להגיע אל הפנימיות, הרבה עבודה עד שנזכה. לדעת השם, אנחנו לא מתיישבים, אנחנו ודאי נגיע, כולנו נגיע לנקודה האמיתית. אבל אנחנו רואים, זו עבודה קשה, להתחבר עם הפנימיות ולא נצטרך את החיצוניות. עכשיו, יש צדיקים שזכו לזה. אז מה הקשר שלהם עם החיצוניות? אם הם חיים עדיין בעולם הזה, אז מה הקשר שלהם עם החיצוניות?
הם מבחינת נותנים לחיצוניות. הם לא צריכים שום דבר מהחיצוניות. יש להם את הכל בפנים. יש להם כזה חיים מאושרים, כזה שלמות פנימית. הם לא צריכים שאף אחד יגיד להם מילה טובה. הם לא צריכים שאף אחד ייתן להם כלום. הם חיים, הם מחוברים עם צינור חיות אינסופי בכל הבחינות עם השורש שלהם, שזה האור האלוקי, הנשמה האלוקית. ואז מתעוררת השאלה, בסדר, אז אם הם הגיעו לזה, אז שאלו, לכאורה, שילכו לגן עדן, מה יש להם לעשות בעולם הזה? יש צדיקים שנשארים בעולם הזה, אפילו שהגיעו כבר באמת למדרגת הגן עדן, זה הצדיקים בשביל לתת לנו. זאת אומרת, הם נותנים לחיצוניות, הם לא מקבלים מהחיצוניות. הבחינה הזו. וזה העבודה של כל החיים שלנו. כתוב בזוהר הקדוש, על פרשת השבוע, לך לך, הזוהר הקדוש אומר שאחד הבחינות, אחד הפירושים, זה מה זה לך לך? לך לך מארצך. המילים לך לך, מה הכוונה? לך אנחנו מבינים. תלך, הלשון הליכה. מה זה לך? מה הכוונה לך? לעצמך. אז רש"י כותב, לך להנאתך ולטובתך. אתה תרוויח מהלכה הזאת. יוחד הקדוש ברוך הוא פיתה את אברהם אבינו. זה מדרש רבה. כתוב בזוהר הקדוש אומר, לך לעצמך, לך לפנימיות שלך. מה הכוונה? אברהם אבינו לא הלך לפנימיות שלו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, בחוץ לארץ אתה יכול להגיע עד מקום מסוים. לא תוכל להגיע לגילוי הפנימיות שלך יותר ממה שהגעת. אתה רוצה להמשיך הלאה? לך לארץ ישראל. כי בארץ ישראל, שמה, זה המקום שבעצם האדם יכול להגיע לנקודה של הפנימיות שלו. זה קדושת ארץ ישראל גורמת. לכן גם, אז זה הניסיון הראשון של אברהם אבינו, לך לך. בנקודה הזאת. מה היה הניסיון האחרון, העשירי של אברהם אבינו? ניסיון העקדה. ומה הקדוש ברוך הוא אמר לו? לך לך, לך לך, גם לך לך. עכשיו זה המדרגה, זה 10 מדרגות, שזה כנגד 10 ספירות. זה התחיל במדרגה הראשונה, המדרגה האחרונה, לך לעצמך, לך עכשיו לשלמות, שם השלמות של התיקון, בהר הבית. כי העקדה הייתה בהר המוריה, בהר הבית. אז באופן כללי, אנחנו צריכים לדעת שיש לנו עבודה להתחבר עם עצמנו, להתחבר עם הפנימיות שלנו. באחת העצות, באופן כללי, כל תפילה שאדם מתפלל, וזה לא משנה, שחרית, מנחה, ערבית, תהילים, תיקון הכללי, התבודדות, קברות צדיקים, עצם העובדה שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה כבר פתח להיכנס לפנימיות. זה מתחיל להכניס את האדם לפנימיות. התפילה זה אחד הכלים ואחד הדרכים החזקות ביותר שאדם בעצם מתחבר עם הפנימיות שלו. לכן, כמה שאמר רבי יוחנן, כתוב בגמרא, אמר רבי יוחנן, הלוואי שהם מתפללים כל היום. כי זה מה שאנחנו רוצים, להיות כל היום מחוברים. והתפילה בעצם מחברת. מחברת בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. דבר נוסף זה ש... בגלל חטא אדם הראשון, שזה אחד הבחינות, או נדבר על שתי נקודות שנכנס יצרה בתוכנו, ששורשו זה בחטא אדם הראשון, וברוך השם, כל אחד מאיתנו הוסיף במשך הדורות, היינו בדור המבול, אנחנו קצת בלגניסטים היינו, אנחנו קצת הוספנו בלגן במשך הדורות. אז יש שתי בחינות שהיצרה נכנס בתוכנו. נקודה אחת, אנחנו אולי נגיד את זה דרך שמה ישראל. שמה ישראל, אם נתבונן בעצם, מה התוכן של שמה ישראל? אז הגמרא אומרת, שמה ישראל זה ההתעוררות לנו ולכל הנשמות לשמוע את מה שאנחנו אומרים. השם אלוקנו, מה אנחנו אומרים שהשם אלוקנו? מה זה השם אלוקנו? השם אלוקנו הוא בעל הכוחות כולם. עכשיו, אם נתבונן, זה הכוונה שהגמרא ושולחן ערוך אומרים. מה זה בעל הכוחות כולם? מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא בעל הכוחות כולם? אין פעולה בבריאה שזה לא הקדוש ברוך הוא. כוח המלאכים זה הכוח של הקדוש ברוך הוא. כוח הכוכבים זה הכוח שלנו. הכל, כל המציאות זה הוא. זה אין עוד מלבדו. למעשה, כשאנחנו אומרים בכוונה השם אלוקנו, אנחנו מבטלים את כל הבריאה למציאות השם. ואז אנחנו אומרים השם אחד. לכאורה, מה הוספנו כשאמרנו השם אחד? כי בשם אלוקנו אמרנו, השם הוא בעצם פועל את כל הפעולות, הוא בעל כל הכוחות, הוא עושה את הכל, יוצר את הכל, בורא את הכל, מעציל את הכל, הוא הכל. אז למה אנחנו צריכים להגיד עוד השם אחד? למה זה לא נמצא בעצם
בתוך המושג השם אלוקנו. לכאורה, לפי זה, היינו צריכים להגיד שמה ישראל, השם אלוקנו. זהו, לא צריך להגיד השם אחד. בשם אלוקנו כבר אנחנו מודיעים שהוא אחד, שהוא פועל את כל הפעולות. למה צריך להגיד עוד שהוא אחד? נניח שאדם זכה להגיע למדרגה שלמה שהוא יודע באמת הוא פועל את כל הפעולות. האם זה שלמות האמונה? זה בדיוק שזה מדרגה מאוד גבוהה. האם זה השלמות? ממש, הוא כבר, האדם זכה להשיג שאין שום כוח בבריאה חוץ מבורא עולם. הוא פועל את כל הפעולות, עושה את הכל, קנה את המדרגה הזאת. זה עוד לא שלם, נכון? למה זה עוד לא שלם? כי מתאור את השאלה השנייה, הוא עושה את הכל, קיבלנו, עושה את הכל. יש שאלה, מכל מה שהוא עושה, כמה זה לטובה וכמה זה קצת פחות לטובה. לא נגיד לא לטובה. עכשיו, אתה טוען שהכל לטובה. ותנא דמסייע לך, רבי עקיבא, שאמר כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. השאלה היא כך, האם גם בלב אנחנו מרגישים שהכל לטובה? ואיך, טוב, איך אני יודע? אני לא בקר את הלב שלי מספיק טוב לדעת אם אני מרגיש את זה גם בלב. אז כתוב בכל הספרי המוסר והחסידות שאנחנו לא יכולים להתבונן ישירות בלב, אנחנו יכולים להתבונן, יש סימנים. אם אדם כועס או אדם עצוב, זאת אומרת שלא כל מה שהשם עושה עדיין הכל לטובה. כל השורש הפנימי של הכעס או של עצבות זה שההנהגה של הקדוש ברוך הוא עדיין לא שלמה. אז בסדר. הכל טוב אבל הכל לטובה. זה לא נכון. הכל טוב. הכוונה שבלב, יש לנו משהו בלב, וזה אחד מהתוצאות שבעצם קרו מחטא אדם הראשון, והחטאים מוסיפים ומנגורים את זה, לא כל מה שהשם עושה זה הכל לטובה. וכמו שהרב דסר אומר במספר מכתב מיליהו, אם אדם כועס על החבר שלו, על אשתו, על הילדים, לא משנה, הוא כועס על מישהו, לא משנה על מי כועסים. ברגע שאדם כועס על מישהו, אומר יהודי כל כך חכם וכל כך מאמין, הוא יודע מה, הוא יכול לעשות משהו. זה בורא עולם. זה בורא עולם עשה את זה. ואז שהוא כועס על מישהו, אומר הרב דסלר, הוא בעצם כועס על בורא עולם. רק לא נעים לו, אז הוא אומר, טוב, יותר נעים לחוס על פלוני. רובן לא היה בסדר, תראה איך הוא מתנהג. דיבר אליי לא יפה, בוא נוציא את כל הכעסים עליו. זאת אומרת שבעצם שלמות נקודת האמונה זה השם אחד, זה שהשם לא רק שהוא עושה את הכל, אלא גם כל מה שהוא עושה זה הכל לטובה. זה הכוונה של השם אחד. אפשר לדייק ולהביא ראיה לזה שהגמרא במסכת פסחים אומרת ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. שואלת הגמרא, מה זה ביום ההוא יהיה השם אחד? מה, היום הוא לא אחד? מה זאת אומרת, אתה אומר, מה זה, איזה מין פסוק זאת, איזה מין ממרה זאת, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ועכשיו, מה, חס ושלום ושניים? גם אחד. אז אומרת הגמרא כך, אומרת הגמרא, היום מברכים על הטובה, הטוב האמיתי, ועל הראיה דיין האמת, ולעתיד לבוא, יברכו ברכה אחת, הטוב והאמיתי. אז ישיגו. אז אנחנו רואים שהמילה אחד מתייחסת, משמעותה בתורה, משמעותה של המילה אחד, לא על זה שהקדוש ברוך הוא יחיד. זה שהקדוש ברוך הוא יחיד, הפועל היחיד, זה כבר אנחנו אומרים בשם אלוקנו. המילה אחד מתייחסת שכל הפעולות שלו זה לתכלית אחת. זה המשמעות הפנימית העמוקה של המילה אחת. מחטא אדם הראשון, אנחנו מטילים בזה ספק. יש לנו ספק בנקודה הזאת. האם באמת הכל לטובה? עכשיו, כשאנחנו אומרים הכל לטובה, בדרך כלל אומרים. אנחנו אומרים את הדיבור הזה, אבל עדיין זה שכלי, אבל זה עדיין לא הושב אל הלב. שזה כל העבודה שלנו. וידעת היום, והשבות אל לבבך, כי השם הוא האלוקים, והכל לטובה. מאיפה זה מתחיל? מאיפה מתחיל בעצם השורש העמוק הפנימי שמתחיל בעצם בספקות? אצלנו, בתוכנו. מאיפה זה מתחיל? מתחיל בחטא אדם הראשון. אבל מה הקושייה הראשונה שהתעוררה? אדם הראשון לא ידע שיש כאלה פיתויים בעולם. הוא לא תיאר לעצמו שיש כזה כוח של יצר רע בעולם. הוא לא חשב, הוא לא ידע. הוא לא תיאר. ניסה, נכשל. מה הטענה הראשונה שלו? אני חושב ש...
יש, לפני זה יש עוד טענה קודמת. הייתי באחד הספרים, כתוב שם דבר נפלא. הרבה חוקרים על מה זה עץ הדעת עובר, איך אדם הראשון חטא בעץ הדעת. אחד המקובלים הוא שואל, יש לי שאלה לפני הכל, למה הוא ברא אותו בכלל? שמה בראת את כל הרע? יש לנו קושייה פנימית, שמה בראת את כל זה? את כל איזה? תברא, מה, צריך לברוא עץ הדעת? תברא, יש לי רעיון לפתור את זה. עץ הדעת, טוב, מה, מי צריך את החלק הרע? מי היה צריך את כל הסיפור הזה של הרע? מה, אי אפשר לברוא בריאה מופלאה ונפלאה, בלי כל ה... זה. פה, רגשית, אנחנו עדיין לא קשה לנו. קשה לנו עם הנקודה הזאת. שכלית אמרנו מההתחלה, שלא ידענו את החיסופה, וזה יוצר מציאות. בשכל אנחנו מבינים שגם מה שנראה בעינינו רע, הוא טוב. אבל בלב שלנו, בעולם הרגיל שלנו, קשה לנו לקבל את זה. השורש של הכל זה בעצם לקבל ולהסכים שגם הלא נעים והצער והאיסורים, והכי קשה, הכי קשה בזה, איזה נקודה הכי קשה בזה? זה השפלות שאנחנו מגיעים לעולם הזה. האדם רואה, אני רוצה, כשאדם קצת קיבל דעת, אומר, תראה, יש לי שיגעון להיות בביף שופכין, אני רוצה ללכת בביף שופכין. אומר, אבל זה לא טוב שם. אומר, אתה אמר לי שזה לא טוב? אני מכיר את המקום הזה. אני יכול לעשות לך דוקטורט על זה. ואני יכול להסביר לך כמה שזה לא טוב, וחמש דקות אחרי זה הולך לשם. זה הצער הכי גדול. זה הקושייה הכי גדולה על בורא עולם. רגע, אנחנו הכי חשובים? אנחנו שורש הבריאה? כל הבריאה המופלאה הזאת בראת בשבילנו? איך אתה שונח אותי לכלב קובות? נותן לי שיגונות, זה. אני רק רואה איזה הוגה. יש לי הזיות מההוגה הזאת. זה שיגעון גדול הדבר, הנקודה הזאת. ולקבל שגם זה לטובה. זה לא פשוט להגיע להסכמה בלב. למעשה, כל החיים שלנו, הכל זה, אנחנו מבררים את הנקודה הזאת. אחד הדברים זה, עכשיו, בשכל אנחנו מבינים, יש לנו שכל להבין, שגם מה שנראה בעיניים שלנו שורה, והוא מוריד אותנו ומשפיל אותנו ומצייר אותנו ומייסר אותנו, בשכל אנחנו יכולים להבין שגם זה לטובה. כל העבודה זה להסכים בלב שיש כזה דבר, וזה אהבת השם השלמה. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, תאהב אותו גם שיש לך יצרה. מה זה, אבל היצרה מרחיק אותי ממנו. טוב, אז תצעק אליו, תתחבר אליו גם מתוך היצרה שלך. בכל לבשך אפילו לוקח לבשך וכן הלאה, כל מה שכתוב. אחד הדברים לעבוד על הנקודה הזאת זה כשאדם, בשעה שאדם, בכל אדם יש לו קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. בורא עולם, למה אתה עושה את זה? מה זה כל ההנהגה הזאת? ואדם בא, עושה מסירות נפש עצומה לכבוד השם, לעשות רצון השם, מוסר את הנפש ממש, באמת, במסירות נפש מאוד גדולה, עובד, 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 פתאום לוקחים את כל העבודה שלו, מרים את זה ככה למעלה, כמו איזה כלי זכוכית יקר, עוזבים את הידיים, בום, הכל מתנפץ. והאדם רואה, בורא עולם, אתה עשית לי את הדבר הזה. וזה לא לערער אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא. מתי אדם זוכה לתקן את הטענות הפנימיות שיש? כאשר יש הנהגות שקשה לנו איתם. אנחנו לא מבינים למה הקדוש ברוך הוא עושה איתנו כאלה דברים. ואנחנו מסכימים שגם זה לטובה, מה שאנחנו יכולים לעשות במעשה, לתקן, לשפר, להתרחק מהרע, להתקרב אל הטוב, אנחנו חייבים. התורה מצווה עלינו, סור מרע ועשה טוב. והתורה מגלה לנו מה זה טוב ומה זה רע. ודאי שבעולם המעשה אנחנו חייבים לעשות. אבל כמה פעמים אחרי שאנחנו עושים, ועושים מסירות נפש, ועושים את כל ההשתדלויות, בורא עולם כביכול מרים פה את האדם בצברון, מרים אותו לאיזה הר גבוה, בא, עוזב אותו, בום, מתנפץ. ואז יש לנו קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. והשורש של התיקון של האדם, לא לערער אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא. וזה מאוד קשה. זה מאוד קשה. בשעת הניסיון זה מאוד קשה. רק צריך הרבה לדבר על זה ולהכין את עצמנו, להתפלל, שנזכה, ויודע שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. ואנחנו רואים, חז"ל אומרים, מעשה אבות סימן לבנים. כל סיפורי התורה, בפרט חומש בראשית, זה הכל ללמד אותנו דרכים, איך, זה הדרכים שהשני למלך, השני למלכות הולך לחפש את הבת מלך העבודה. מה שהאבות
האבות מצאו את זה בשלמות מאוד גדולה. לכן התורה מספרת לנו שנדע, בזיר אנפין גם אנחנו עוברים את מה שהם עברו. כמובן שבזיר אנפין, אבל... אז אם נתבונן, הניסיון הראשון של, של אברהם אבינו זה לך לך. אמרנו, לך לפנימיות שלך, תעזוב את כל מה שעשית עד עכשיו, כל מה שבנית, אתה אדמור גדול, הכל תעזוב, לך לחיים חדשים לגמרי. גיל 75, תתחיל את הכל מההתחלה. אברהם אבינו עמד בזה. וזה היה מסירות נפש. אם חז"ל אומרים שזה ניסיון, זה לא היה פשוט כל הלך לך. זה היה בזה הרבה קשיים. נשים לב, אמנם זה, יש מחלוקת בדברי חז"ל. מהו הניסיון הראשון? אנחנו אמרנו שהניסיון הראשון זה לך לך, זה לפי דעת רוב חז"ל. אבל יש דעה בחז"ל שיש ניסיון, שהיה ניסיון קודם לזה. מה זה? כבשן האש, באור כסדים. רוב הדעות של חז"ל והמפרשים לא מונים את זה בכלל מהניסיון של אברהם אבינו, את אור כסדים. לכאורה למה? למה לך לך זה ניסיון לכולם, ואור כסדים זה לא ניסיון. כי הניסיון למסור את הנפש אצל אברהם, אצל האבות, למסור את הנפש לכבוד השם, זה לא בכלל היה ניסיון. זה היה השתוקקות שלהם. למות לכבוד השם, אין דבר יותר טוב מזה. אם אני יודע שאני יכול למות לכבוד השם אצל האבות, זה היו עושים את זה ב... זה לא היה בגדר של ניסיון אפילו. אבל המקום שפה מתחיל להיות ספקות, שם זה הניסיונות של האבות, המקום של הספקות. אז היה ניסיון אחד, לכאורה, שנים, הנפש אשר עשו בחרן, כמה היה כבר, אברהם ושרה כבר היו זה, אדמו"רים גדולים, עזוב את הכל, זהו, הכל מה שהיה היה, מתחילים הכל מההתחלה. זה נקרא גדר של ניסיון. אברהם אבינו עמד בזה כידוע, הלך, בא לארץ. כמה זמן הוא הספיק להיות בארץ? אולי 3-4 חודשים. עבר, בגיל 75 עזב את הכל, התחיל, הלך למקום חדש. מה קרה? מה קורה? איך שהוא הגיע לארץ? הלוך ונסוע הנגבה. מה הפסוק אחרי זה? והיא רעב כבד בארץ. רש"י מביא את דברי חז"ל. למה כתוב והיא רעב בארץ? כי רק בארץ היה רעב, ולא בשום מקום בעולם. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לעצמך, לך לפנימיות שלך, תלך למקום ששם השראת השכינה הגיעה. כתוב שהוא גם לא ידע בהתחלה לאיזה מקום הוא הולך בדיוק. יש בזה מחלוקת, אבל יש הרבה דעות שאומרים ש... למה? כי לך לך אל הארץ אשר אראך. זאת אומרת, מה זה, מתי הכוונה שהקדוש ברוך הוא יראה לו? כשתגיע לשם אני אראה לך, עד שם אתה לא תדע. זה להגביר את הספקות. רש"י אומר, למה? כדי לתת לו שכר על כל פסיעה ופסיעה. כשהוא היה קם בבוקר, הוא היה באותו יום מקבל את הכיוון של היום. אתמול הוא לא ידע לאיזה כיוון אני הולך. הכתוב שהוא הגיע לארץ ישראל, הוא מיד הבין שפה השכינה שורה. אז הוא הגיע לארץ, ברוך השם, אחרי כל זה, באבן אברהם מזבח לשם הנראה אליו, בשכם, והתחיל, הלך מהצפון לדרום. הלוך ונסוע הנגבה, כלומר לצד דרום הארץ. הגיע, יש דעה שהוא היה בערך בין 3-6 חודשים בארץ. זה תקופה קצרה. והעיר רב, כל העולם סובה. הכל לא חסר שום דבר. רק בארץ רב. עכשיו, מה הוא צריך לעשות? הלכה למעשה, טוב, אין ברירה, חייבים להתמודד עם זה. הלכה למעשה. מה האפשרות לעשות? וירד אברהם מצרימה. ללכת למצרים, שם יש אוכל, שם אפשר להשיג, יש שם מסחר מפותח, מקבלים שם. מה זה מצרים של אותה תקופה? המקום הכי טמא בעולם זה מצרים, המרכז של כל הטומאה. רגע, קדוש ברוך הוא, לפני כמה חודשים אמרת לי, לך לך, לך לעצמך, לך לפנימיות שלך, תעזוב את חוץ לארץ הטמאה, כי אתה תגיע לארץ אשר הרקע, שם השראת השכינה, שם אתה תגיע לכל התיקון שלך. הגיע, מסרת לפני שהגיע, אין קושיות, ברור לא אמרת לי, אני הולך. עוזב את הכל, מתחיל הכל מההתחלה. הגעתי, הנה אני פה. מה קדוש ברוך הוא סובב? סיבות? קודם כל אתה צריך לעזוב את הארץ הזאת. היית פה 4 חודשים, תעזוב את הארץ הזאת. לאן ללכת? במצרים. רגע. אני הייתי במקום לא טוב, הייתי במקום טמא. עכשיו אני הולך למקום הרבה יותר טמא. מה הולך פה? בהנהגה? מה זה? חזרתי בתשובה, התחזקתי, התחלתי ללכת בדרכים טובות, ואני רוצה, אני מאמין, מוסר נפש. פתאום, לא יודע, זה תפסה אותי, זרקה אותי 1,000 קילומטר מהקדושה. רגע, מה הולך פה?
איפה הסיוע, איפה עשיית הדשמיים? למה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותי ככה? רש"י כותב, אברהם לא ירר אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. סליחה, אברהם לא ירר אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא. לא היה לו שום קושייה. הוא לא יודע, הוא לא מבין שום דבר, אברהם לא הבין שום דבר. מה בורא העולם רוצה? גם לא נתנו לו להבין את הדבר הזה. אז הוא לא מראה שום מידה ויורד למצרים. הניסיון השני שלו, זה היה ניסיון מאוד מאוד קשה. מאוד, זה לא פשוט, כי הניסיון של אברהמים זה לא ההליכה, כן ללכת, לא ללכת. הניסיון שלו זה היה שלא יהיה לו מיליונית של חלקיק של שנייה אחת הרהור על בורא עולם, למה אתה עושה לי את זה? לעמוד במיליונית שנייה זה קשה מאוד. גם צדיק גדול, זה בסדר, מתעורר. שום קושייה אין לה אברהם אבינו על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כמה צריך להתחזק בזה, כמובן, לפי מקומנו ומציאותנו, לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, שאדם לא מבין. היום, אדוני נשים לב, כל יום שעובר, פחות מבינים. יש פה איזה סדר כזה של הנהגה. ביום ראשון אדם מרגיש עד שהוא מבין משהו, כמה אחוזים בהבנה הוא כבר ביום שני איבד. כל יום מאבדים כמה אחוזים בהבנה, מה קורה פה? מי נגד מי? וכן הלאה. ולא להרהר אחרי מידותיו, אנחנו רואים שזה היה ניסיון מאוד מאוד גדול, שכל אורך הדרך מלווה את הצדיקים. תמיד הקדוש ברוך הוא, זה מקפיד עליהם, על הצדיקים, זה על הנקודה הזאת. כאשר אברהם, אבינו, הגיע למצרים, מיד הניסיון בתוך מצרים. מה זה הניסיון בתוך מצרים? והנה אתה ידעתי כי אישה יפה מראית. המדרש שואל, מה זאת אומרת? הוא היה בן 75, שרה הייתה בת 65. הם נשואים כבר איזה 50 שנה, אברהם ושרה. מה זה והנה אתה ידעתי כי אישה יפה מראית? ועד עכשיו לא ידעת? זה שאלה של מדרש רבה, שאלה הזאת. עכשיו בגיל 75 אתה יודע ששרה יפה? אז יש כל מיני זה. יש כמה תשובות לדבר הזה. אחת התשובות, כן, הוא לא ידע מעולם. כתוב בזוהר דבר נורא, בגלל שהוא ירד למצרים נכנס באברהם אבינו מיליונית של העולם הזה, כי המקום גורם נכנס במיליונית של העולם הזה. עד עכשיו שהוא יושב עם שרה, הוא מדבר איתה, הוא אוכל איתה, הכל הם ביחד, מה הוא רואה? אור אלוקי. הוא לא רואה בכלל בחינה של גשמיות, הוא רואה שרה, כל הקשר בזה זה לראות אור אלוקי. הגשמיות של מצרים גרמה לאברהם אבינו כחוט השערה של גשמיות. הוא אומר, עכשיו אני, שהוא אמר לה, הנה אתה ידעתי כי אישה יפה מראית, זה פעם ראשונה בחיים שנכנס לאברהם אבינו מושג של יופי, במושג החיצוני שלו. זה, עד אותו רגע הוא ראה את הכל, את האור האלוקי. לעתיד לבוא, בעזרת השם, ככה זה יהיה. זה כל קשר, זה קשר בין בחינה רוחנית לגמרי. אז אברהם אבינו אומר, שרה, אתה ידעתי וכן הלאה. וכמו שאנחנו יודעים, ויהללו אותה שרי פרעה. ראו אותה, כתוב שכל מצרים התמלא אור. וכל אחד רצה לזכות להביא אותה לפרעה. היה להם חידוש גדול מאוד בדבר הזה. אין לנו שום הבנה מה היה החידוש שם. זה לא העניין של היופי חיצוני. איזה הערה הם קיבלו, הם קיבלו. הפסוק הזה הוא בעצם שורש של כל העבודה שלנו בעולם הזה. והעללו אותה שרי פרעה, זה את מה הם הללו? והעללו אותה, אות ה'. אותה זה אות ה'. מה זה אות ה'? זה המלכות, זה השכינה, זה נשמות ישראל. שרי פרעה זה הקליפות, הם מעללים אותנו, את נשמות ישראל. לכן הסיטרא אחרא רוצה לינוק מנשמות ישראל. זה הכל נרמז בפסוק הזה, וזה היה כתוב שמסופי תיבות של הפסוק הזה, והעללו אותה שרי פרעה, סופי תיבות, והיה. זה צירוף של שם הוויה. זה הצירוף של שם הוויה של חודש תשרי, של חודש בריאת העולם. כי כל בריאת העולם זה רמז והעללו אותה שרי פרעה. אז פרעה לקח אותה. כמה זמן היא הייתה אצל פרעה? כשאנחנו קוראים את הפרשה, זה נראה יום אחד, יומיים. כי כתוב, לקח אותה והתחיל, קיבל מכות. אז שלח אותה. אבל כמה זמן היא? אומר החתם סופר, חצי שנה הייתה שם. חצי שנה אברהם לא יודע מה קורה עם שרה. זה איזה צער הוא עבר שם? אברהם אבינו, אי אפשר בכלל לתאר את הצער שהוא עבר שם. בבחינה הזאת.
מה היה הניסיון של שרה? הניסיון של שרה היה, יש בכל דבר ודבר ברוחנית יש נוקבה ודוחרה. הניסיון של הדוחרה, של הזכר, זה לא להרער אחרי מילותיו של הקדוש ברוך הוא. זה עיקר הניסיון של הזכר. הניסיון של הנוקבה זה תאוות העולם הזה. הכל העניין של לקיחת שרה לשמה, שלא יהיה לה הרגש, אפילו לא מיליונית של הרגש של משהו שמוצא חן בעיניה שמה. לכן חז"ל משווים בין שרה לאסתר. כמו ששרה נלקחה, ככה גם אסתר נלקחה. מה היה הניסיון שלהם? שום התפעלות מהמציאות שבה הם נמצאים. עכשיו צריך לדעת, זה לא היה דבר פשוט. כל התומעות והכישופים של העולם היה אצל פרעה. והוא ניסה לעורר איזשהו רצון אצל שרה, שמשהו ימצא חן בעיניה. נתן לה את היהלומים הכי יפים בעולם, את המתנות הכי יקרות בעולם הוא נתן לה. ומה הוא צריך? מה הניסיון של שרה בעצם בנקודה הזאת? שיהיה לה איזה מיליונית של שמחה מלקבל את היהלום הכי יפה בעולם. זה פשוט שלאישה לא יהיה שמחה מכזה דבר, וזה כל יום כאלה מתנות וכאלה חידושים, וכל זה עם שמות תומה ועם קשין דלדים ועם כישופים, הכל, וכל מה שהוא רוצה ששרה יהיה לה איזה נקודה אחת של שמחה ממה שהוא נותן לה. שרה יושבת 24 שעות כפול 6 חודשים ואומרת, אתה כולך קליפה, אין פה שום דבר, אתה שין דלת, אתה לא בן אדם בכלל, כל היהלומים שלך זה זבל, זה הכל, מבטלת את זה לגמרי, שלא יהיה לה שום התפעלות בזה שרה תקנה תיקון עצום ונורא בכל קדושת בכל עניין הקדושה. חז"ל אומרים שכל מה שעם ישראל החזיקו מעמד 210 שנים בגלות מצרים, לא חטאה אישה אחת, זה הכל היה מכוח שרה. היא הכניסה כוח כזה גדול בעם ישראל. אז שתי הבחינות האלה, זה אחד זה שאלות, קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הנקודה השנייה זה התאוות, הרצון לקבל הנאות מהעולם הזה, זה שתי בחינות שצריך תמיד לעבוד עליהן. כמובן, איך לעבוד עליהן זה צריך לדעת. יש לנו קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, יש לנו טענות שזה מתגלה אצלנו בכעס, הקפדה ועצבות, והנקודה השנייה זה, העניין של התאוות זה, העולם הזה מוצא חן בינינו. זה, אם זה באוכילה, בשתייה, בתאווה הידועה, בהתפעלות מחן חיצוני, אנחנו שמה, אנחנו בתוך המקום הזה. זה כן פועל עלינו, זה כן מרשים אותנו, זה כן, זה צריך לדעת, ליצוק על הדבר הזה. שאפילו יש דברים שאדם זה יותר חזק מהאדם. בסדר, לא, גם שאם זה יותר חזק, אז צועקים. מבקשים מהקדוש ברוך הוא רחמים, שיש סייעתא דשמיא. אולי נגיד איזה נקודה, סיום קצת אולי מענייני דיומא, זה רואים שהעולם רועש וגועש. זה לדעת, כל מה שקורה בעולם, זה מלחמה בין הקדושה והטומאה. אתמול הרב אמר שכל הבחירות, אין זה אומר, זה לא בחירות, זה מלחמה בין קדושה לטומאה. והתבטא מאוד בחריפות אתמול הרב על הנקודה הזאת. בפרשת השבוע, לך לך, כתוב שבאו ארבעה מלאכים ללחם עם חמישה מלאכים. החמישה מלאכים היו פה באזור ארץ ישראל. באזור ים המלח, בעיקר באזור מזרחית ארץ ישראל, בעיקר באזור ים המלח. החמישה המלאכים שבאו, המרפל, כדר לעומר, מאיפה הם באו בעצם? איפה זה המדינות שלהם? זה עיראק ופרס, שם היו הממלכות. המרחק משם לפה זה בערך 1,500 קילומטר. כתוב שכל מה שהם באו לפה זה היה בגלל אברהם אבינו. עכשיו, צריך להבין, מה אכפת לכם מאברהם אבינו שהוא נמצא פה בארץ ואתם נמצאים 1,500? יש לכם ממלכות, אתם שולטים. מה מפריע לכם? למה אברהם אבינו מפריע לכם? אז אומר רבנו ארי דבר נורא. הוא אומר שעד שאברהם אבינו הגיע לארץ והתחיל לפעול את הפעולה שלו בארץ, אז היה השפע יורד לעולם דרך ארץ ישראל,
ומתפשט לאומות העולם. בזוהר כתוב, הזוהר מפרט את זה, שיש 70 שרים, הם יושבים סביב בארץ ישראל, אין להם רשות להיכנס לארץ ישראל, רק במקרים קיצוניים. הם יושבים סביב בארץ ישראל, והם מקבלים את השפע. כל עוד לא היה צדיק בארץ, הם היו מקבלים הרבה שפע. היה יורד שפע, והיה מתפשט אליהם. אומר הבן נוערי, שבשעה שאברהם הגיע לארץ, והתחיל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כי מזבחות, התחיל ללמוד תורה, להתפלל פה בארץ, גרם לאיחוד העליון. מה עשה האיחוד העליון? צמצם אצלהם את השפע. ברגע שצמצם אצלהם השפע, הם ידעו שהסיבה זה אברהם אבינו. הם היו חכמים, חכמים על הרע, הם ידעו שזה אברהם אבינו. כל מה שהם באו למלחמה, זה רק היה בשביל אברהם אבינו. הרבה נוערי מסביר, הרבה הם תפסו את קלות והלכו. אחורה, אתם אומרים שהבעיה זה אברהם. אז יש, צריך להסביר למה הם חשבו שהבעיה נפטרה אם הם יקחו את לוט. זה מאוד מעניין למה היה זה. דבר אחד, בפשט הם אמרו, הם ידעו את הקשר העמוק בין אברהם. המרפל זה נמרוד. זאת אומרת, הוא מכיר אותו שנים. זה לא היכרות חדשה עם אברהם אבינו. אז הוא ידע שאברהם לא יוותר על לוט, לכן הוא שווה, הם שוו את לוט, כדי שאברהם ירדוף, ואז הם יתפסו גם את אברהם. יהרגו אותו, שיקחו אותו אליהם. אבל רבנו הרי אומר שיש עוד פירוש לזה. רואים שהם הבינו שכל השפע יורד בארץ ישראל ודרך הצדיק. ומי שקרוב נפשית רוחנית לצדיק, הוא הראשון שמקבל את השפע. והם אמרו, אם לא תהיה אצלנו, הוא יהיה צינור מאברהם ללוט, ואנחנו נקבל את השפע. אם הוא יהיה תחת ידינו, ככה אנחנו נקבל את השפע. זה היה פה חשבונות רוחניים מאוד מאוד לא פשוטים בכל המעשה של העניין של המלחמה של ארבעת המלאכים. מפה לומדים יסוד מאוד גדול. כאשר ארץ ישראל מתקדשת, מה קורה? האומות והקליפות פחות מקבלות חיות, פחות מקבלות שפע. ברגע שהם מרגישים שנלקח מהם השפע, הם מתחילים להשתולל. כל ההשתוללות היום בעולם, בכיוון שארץ ישראל מתקדשת. ברוך השם, יש יותר תשובה, יותר תפילה, יותר תורה, העבודה של הצדיקים, וכמה שהם משתוללים, הסתרא, כמה שהם משתוללים, זה, הם לא מצליחים לעשות שום דבר בנקודה הזאת. סיפר לי היום מישהו, קרוב משפחה שלי, ברוך השם, הוא התחזק, הוא לומד בישיבה ברמת גן. אז הוא אומר שביום כיפורים, ראש הישיבה החליט שתפילות יום כיפורים עושים ברחוב. הרחוב סגור, אפשר לעשות את זה ברחוב, רחוב מרכזי, הכי מרכזי ברמת גן. הוא אומר, היינו שם, התחלנו את התפילה של יום כיפורים 150. הוא אומר, תוך שעתיים היו כבר 400-500 איש. בזה. רק ראו, אנשים מסתובב, רק ראו את זה כמו נמשכים אל האור. כמה שמנסים, וזה רק הולך ומתעצם, העניין של התשובה. זאת אומרת שכל ענייני העולם, וקצת סיפרו לי, אני לא, ברוך השם, אני לא שומע את השטויות שמדברים בתקשורת, במדיה. רואים כזה הסתה נגד התורה, נגד הקדושה, עד שאנשים אפילו אמרו לי שזה ממש פליאה, מה אתם רוצים? עכשיו אתה לא רוצה לשמור תורה ומצוות. תחיל את החיים שלך, מה אכפת לך עם זה? אחד רוצה, יש לו איזה שיגעון לקחת סמים, כל העניין של הגאים, זה לא מפריע לך. מה מפריע לך שבן אדם שומר תורה ומצוות? מה הבעיה? מה פתאום? אבל זה לא... מה? באמת שאלה קשה. כן, ורואים שזה... היום, באיזה עניין, נפגשתי עם איזה יהודי, זה גם לימוד זכות על עם ישראל. יש בכלל עורך דין פלילי מאוד, אין לו שום קשר עם נראה. ישב איתי, הייתי צריך לדבר איתו, נפגשנו אפילו במקרה, פתחה בינינו שיחה. ישב איתי קרוב לשעתיים רק בדברי תורה. איזה אמונה, הוא כל כולו רק מדבר על הקדוש ברוך הוא ועל החיבור. ואז הוא אמר לי, שכנים שלי, הוא גר בצפון תל אביב, הוא אומר לי, ממש, אני לא יודע, אני לפעמים רוצה להרביץ להם, לפעמים אני פשוט מרחם עליהם. הם לא יודעים כלום. הם אומרים לי, הוא חילוני, לכאורה חילוני, מה זה חילוני? כנראה שאין, מה? קופה שקופה. קופה שקופה, כן.
יפה. אז הוא אומר, הם רואים לפעמים שאני הולך לבית כנסת, הם אומרים, נגיד, אז השתגעת? מה אתה הולך לבית כנסת? מה, נפלת על הראש? כזה, עכשיו, מה זה ההתנגדות הזאת והמלחמה הזאת? הם נפעלים, הם לא יודעים, הם בעצמם לא יודעים. שאלו אותם, לא, אין להם תשובה לדבר הזה. זה הסיפור של ארבעת המלאכים וחמישה המלאכים. כל הכוחות בעולם, עשית רחם, מתעוררים ממש במלחמה גדולה מאוד, כי הם חושבים שהם יכולים לבטל את הקדושה. אחד הטעויות שהסמך מם מכניס באנשים שלו, שיש כזה אבא אמינה לבטל את הקדושה. זה הרי, מאיפה אנחנו לומדים את זה? מבילם. בילם אומר, אני יכול... הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תקלל אותם. אל תלך, אתה לא יכול לקלל אותם. הוא הולך. רש"י כותב, למה אתה הולך? הוא אומר לך, לא תקלל. הוא אומר, אני אתפוס איזה רגע שהוא לא ישים לב. מה זה בילם? מה זה הקליפה? יש אפשרות כביכול לנצח את הקדוש ברוך הוא, לעבוד עליו. אנחנו נצליח לבלבל את הקדוש ברוך הוא. וזה השורש, הם נלחמים בקדושה. כל המאורעות של העולם עכשיו, כל הרוחות שערה, כל השיגונות, כל הזה, זה הכל על המהלך הזה, וזה על הנקודה הזאת. גם התאומה שהם רוצים להגביר בעולם, זה צד בילם לבלק. זה לא... הם לא עושים את זה סתם מתאווה, יש פה מחשבה מאוד עמוקה מאחורי זה. כל מה שקורה במדיה וכן הלאה, בנקודה הזאת. זה גם קשור לעמלק. מה? ודאי. קשור לעמלק, שהוא רוצה להראות שאפשר לבטא, אפשר לבוא מולם. דמיינים חזק. דמיינים חזק. נו, כן. כתוב בגמרא, במסכת עבודה זרה, שכשהם באים ומתעצמים, אז הגמרא שואל, מה הקדוש ברוך הוא עושה? והם אומרים, שואלים אותם, ככה הגמרא אומרת, שואלים אותם, על מי באתם? על השם ועל משיחו. אז הגמרא שואלת, ומה הקדוש ברוך הוא עושה? צוחק. על השם ומשיחו. ואמרנו שיש כמה דרכים להתבונן בצחוק הזה. אחד הדרכים זה שהם כן יודעים, הם כן מבינים, שעד שהם לא יבטלו את הקדושה בעם ישראל, הם לא יכולים לשלוט. הם יודעים את זה. זה לא, הם לא טיפשים. הם מבינים שהקדושה שלנו היא ממשיכה בעצם את המלכות השם לעולם. אז מה אם הוא? נבטל את הקדושה. בוא נגביר אצלם את התאומה. נכנס אותם לתאוות, לסמים, לדמיונות, וזה, זה, זה, כל המדיה, וזה הכלי, כלי שרת שלהם, להעצים את זה ולהגביר את זה בעולם. על זה הקדוש ברוך הוא צוחק. על מה הוא צוחק? שאתם חושבים שאת הבנים שלי, את הילדים שלי, אתם יכולים לקחת לשטח שלכם. לכאורה, יש מקום להגיד, תראה, זה מתעצם. זה, מה הצחוק של הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, טוב, קחו אותו, לקחו אותו עכשיו למקום הכי שאתם חושבים שקושר אותו, קובל אותו, מוריד אותו. ושם, בתוך המקום שלראה, לכאורה, הכי הכי חשוך וטמא בעולם, הקדוש ברוך הוא מזכיר לאדם ניצוץ אחד מהשעשוע שהיה לפני בריאת העולם. פתאום אתה רואה את הבן אדם, באמצע מסיבה, והיה מקרה, מעשה. סיפר, זה לא היה השנה, זה היה שנה שעברה. ואני, אחרי שיעור בתל אביב, שמעתי בחור מספר לחבר שלו על משהו שקרה, זה היה אחרי סוכות. והוא מספר לו, משיח לפי תומו. אמרו לו, אתה יודע מה קרה לי בליל השנה רבה, איזה נס היה לי. אתה שומע, טוב, איזה נס היה. אתה יודע, בטח קרה משהו. הוא אומר, היינו במסיבה, בצפון תל אביב, בנמל שם. מה, יש שם איזה יותר מ-1,000 איש. היינו במסיבה כל הלילה, ואנחנו יודעים ש... אתה יודע, אני מניח שאולי אתה מכיר את זה, אני לא בטוח, אבל יש עליות רוחניות. אתה יודע, זה מסיבות עם עליות רוחניות. אתה יודע למה? כי מסיבה זה לשון של סובב, זה המקיפים למעלה, צריך לעלות אליהם. עולים לעולם היצירה, עולים לעולם הבריאה. יש כאלה שעולים לעולם האצילות. תלוי איזה... תלוי איזה ייחוד עושים, איזה חומר משתמשים. אז ככה הוא מספר, עכשיו הוא מספר לו את זה משיח לפי תומו. אתה יודע איזה נס היה לי? הוא אומר, פתאום אני מסתכל על שעון, אני רואה 4 בבוקר, עוד שעה מתחיל לרדת, תפילת שחרית, הנץ, שלו שענה רבה. הוא
הוא אומר לי, פתאום נבלתי, אני אחר לתחילת התפילה. לא לתפילה, הוא אומר, פתאום נבלתי שאני אחר לזה, לתחילת התפילה. הוא אומר, אמרתי, ואני אומר את זה לחבר שלי, תשמע, ארבע, עד שנגיע לבית כנסת, עד שנביא את ארבעת המינים והכל, אנחנו נאחר את התחלת התפילה. הוא אומר, והם אמרו את זה לעוד חבר, שלושה בחורים, מבועלים, יוצאים מהמסיבה בבעלה, כדי להספיק להגיע לתחילת התפילה. אז שאלו אותם, מה קרה? כי ראו פתאום באמצע, פתאום הם רצים. שאלו, מה קרה? הם אומרים, אנחנו נפסיד את התפילה, או שנה רבה, זו תפילה מאוד חשובה, יש הקפות, יש תפילות מאוד מיוחדות, זה החתימה, זה מסירת הפתקים, הם אומרים את זה בתוך מסיבה בלב תל אביב, לאנשים שכבר לא ברור בכלל יודעים איפה זה עולם העשייה ואיפה עולם היצירה מהטשטוש מוחין, והם רצים, הם רצו משם, התפילה זה בדרום תל אביב, בדרך הוא אומר לו, אתה יודע מה היה עשיית הדשמיה? היה סדר שמיה שפתאום אמרתי לחברים, איך נגיע ככה לתפילה? אני מסיבה ישר לבית כנסת? לא מתאים. נכנסנו לים, הספקנו לטבול, והגענו לתחילת... הוא מספר בשמחה אם הגיעו לקורבנות. לא אמרתי, לא אמרתי, הלוואי שהיה חשוב לי כמוך להגיע לקורבנות. זה הצחוק שהקדוש ברוך הוא עושה. זה סוד הצחוק שהקדוש ברוך הוא עושה. אתם יכולים לקחת את הילדים שלי, אתם יכולים לקחת ניצוץ אחד מהשעשועים האלה, מתוך המסיבה הוא רץ. ואחר כך אמר לו, איזה אור היה לנו בתפילה, עשינו את כל ההקפות, אמרנו את כל ההושענות. והקדוש ברוך הוא צוחק. אבל באמת כל... אבל בעזרת השם שהכל התמתק. איך מורידים? להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.